הטעם מאוד מוזרה, כי באמת משתמשים ב-XMC המון ב-API'ים של Windows, Open File, כל מיני דברים מוזרים כאלה, לפחות לי הם מוזרים, כי אני לא מגיע מעולם של מייקרוסופט, ו-Create File, Open, כן. יכול להיות. זה עדיין עובד, והצורה הכי קלה, במקום להתחיל לעבור על הקוד ולתקן את כל המקומות, פשוט ישבנו אני ועוד איזה בחור בשם רועי, והתחלנו לממש את כל ה-API'ים של מייקרוסופט, של ווינדוס, שהיה צריך כדי שהדבר הזה יעבוד. כולל מיוטיקסים וסמאפורים, כל מה שהיה צריך שזה יעבוד, מימשנו, ישבנו עם ה-MSDN, ראינו מה הפרמטרים שיכול לקבל, וכתבנו את זה או מעל SDL או ישירות מעל לינוקס. לא, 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 ממש לא, ממש לא, ממש לא. עשינו מספיק כדי שזה יעבוד. כן. נושא של פיילים, השמות הקבצים, כמובן לא case sensitive בווינדוס, והם case sensitive בלינוקס, כמובן שזה היה בלגן אחד גדול, וכמובן גם באקסבוקס כמו בווינדוס, הכל יש C.2, D.2, ש-Q.2 ממופה כך, כל מיני דברים היו ממופים ב-XBMC, אני צריכים לעשות בעצם שיט שלמה שלוקחת שם קובץ, מסדרת אותו, שבסופו של דבר זה יראה כמו שם קובץ בלינוקס, וזה פשוט יעבוד. אז ככה זה נראה בהתחלה, זה היה במאי, כן. זה נראה כאילו בסדר. למרות שזה ממש כל התאריך, אני יודע, אני מחפש פה איזה משהו שנראה לא בסדר. זה ממש לא בסדר, זה רק היה התחלה של עבודה, וזה היה מאוד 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 איטי, כי כמו שאמרתי, הכל היה ב-2D, למרות שכאילו יש hardware acceleration לפעולות של בליטינג, אני לא יודע, זה עבד מאוד מאוד לאט. מה זה? כן, כן, זה... כן, כן, כלום פה לא עבד. שום דבר פה לא עבד, חוץ מהמסך הראשי פחות יותר כלום לא עבד. אחרי שהגענו למסך הנחמד הזה, התחלנו לעשות את התהליך הסבה האמיתי, שזה בעצם לקחת את כל הקוד של הדירקט 3D, וזו עבודה מאוד לא נעימה, יש איזה בחור בשם דארק מאסטר, זה הכינוי שלו, שנמצא בניו מקסיקו, והוא לקח לעשות את המשימה של להסב את כל הקריאות דירקט 3D שיש בקוד ל-OpenGL. ואחד האתגרים היה שגם כל הסקינים שפעם עבדו, יעבדו כמו שהם בלינוקס. וגם זה הצלחנו להגיע לזה, עפנו את כל הקריאות של הדירקט סאונד והעברנו אותם לקריאות של אלזה. זה גם היה עבודה לא נעימה. XBMC כתוב כך שיש לו אבסטרקציה לכל מערכת, לכל הפייל סיסטם, סליחה. זאת אומרת, כשניגשים לקובץ סמבה, אז הקובץ נראה smb.2//, וזה URL כזה, יש המון המון סוגים של URLים ספציפיים שמשתמשים בהם ב-XBMC, ומה שנחמד היה, מה שנחמד היה ב-XBMC המקורי, שנגיד עובדים עם ספרייה עם פייתון, ואומרים לו, תפתח את קובץ smb.2//, פייתון באורח פלאי יודע לעשות את הפתיחה של הקובץ, יש שם כל מיני התחכמויות עם DLLים וכו', והיינו צריכים לחכות את כל ההתחכמויות האלה, גם בלינוקס, אז אחרי הרבה מאמץ הצלחנו לחכות את כל ההתחכמויות האלה גם בלינוקס, כדי שהנגינה של מידיה ופייתון והכל יעבוד כמו שהוא. זה המון המון התחכמויות עם הלינקר היו פה. אמפלייר, מה שתום הזכיר קודם, ניסינו להשתמש באמפלייר. לעשות אמבדינג לאמפלייר זה פשוט לא עבד. זאת אומרת, יכול להיות שמינו מתאמצים עוד קצת, זה עובד. היו שתי בעיות, א', אמפלייר, זה executable, הוא לא בנוי להיות library, שניתן, ניסינו לדבר עם החבר'ה של אמפלייר, בכלל זה לא עניין אותם בגרוש. והדבר השני שנורא מעצבן באמפלייר, שזה אפליקציה שפשוט פותחת חלון. ומית TV והרבה ולינוקס MC לפי איתי גם משתמשים בזה, אבל בעינינו זה ממש לא היה מוצלח. אנחנו רוצים לשים, שרואים את הסרט, ועל הסרט לשים overlay שהוא חצי שקוף, כל מיני דברים כאלה שהם יחסית מתקדמים, אי אפשר אם אתה משתמש באמפלייר, כי אתה מריץ אמפלייר, נפתח חלון, מציג סרט, אתה יכול לעשות סטופ מקסימום. אז בעצם לקחנו, לא השתמשנו באמפלייר, לקחנו את ה-DVD פלייר, שאותו מזכיר קודם, שבאמת התחיל בתור DVD פלייר בעבר, והרחבנו אותו מאוד עם קריאות ל-FFmpeg ול-MPEG 2. FFmpeg. הוא נקרא DVD פלייר פנימי, זה סתם, כי פעם בזמנו לאמפלייר לא היה יכולות נביגציה בתוך DVD, אז אנחנו פיתחנו DVD פלייר לאיקסבוקס, ואז בעצם כבר הרחבנו אותו שינגן כבר הכל. והיום אין שימוש באמפלייר. זאת אומרת, אגב, אמפלייר ו-FFmpeg זה אותם חבר'ה מפתחים, פחות או יותר.
וידאו רנדרר, אחד האתגרים הכי קשים שיש בעצם בהצגה של וידאו, יש תהליך של הצגת וידאו במידיה סנטר זה שלושה שלבים. אחד זה לפתוח, לעשות דיקודינג לסרט, H.264, MPEG 2, לא משנה מה. אתם לקחת את הוידאו הדחוס ולפרוס אותו. פעולה השנייה זה לקחת את הוידאו, אתם מקבלים בעצם תמונות שהן לא תמונות RGB שמקרן או LCD יודע להציג, אלא זה בפורמט שנקרא YUV, שזה פורמט אחר, והאמרה מ-YUV ל-RGB זה פעולה מאוד כבדה, כי עוברים פיקסל-פיקסל, כל פריים ומריצים איזה חישוב מתמטי, והפעולה השלישית, זה אחרי שיש את התמונה ב-RGB, זה למתוח אותה, שתראה טוב על כל המסך. אין מה לעשות, את הפריסה של הקודקים עושים ב-CPU, בלינוקס אין ברירה, יש בווינדוס, יש כל מיני דרייברים מיוחדים שיודעים לעשות את זה בחומרה, בכל מיני אנווידיות המתוחכמות יותר. בלינוקס אין ברירה, אז זה נעשה ב-CPU. אבל ההמרה מ-YUV ל-RGB וההגדלה של התמונה, הסקיילינג, אפסקיילינג, דאונסקיילינג, נעשה בעצם על ידי OpenGL. החבר'ה, יש עוד פעם, הדארק מאסטר שדיברתי עליו קודם, כתב קוד, יש שפה שנקראת GLSL, שזה ה-GL Shader Language, שמאפשר לכתוב איזה פקודה, דברים שנראה כמו אסמבלר כזה, משהו, בעצם על כל פיקסל כותבים שיידר, זאת אומרת עושים לו הצללה, ומה עושה הצללה? הצללה עושה את ההמרה של הפיקסל מ-YUV ל-RGB. מה שמדהים, שבקופסה הזאת שיש לנו פה הקטנה הזאת, שנראה לכם אותה עוד רגע על המסך, יש פה אינטל, כרטיס מסך של אינטל, ה-965, זה כרטיס בערך הכי נחות שקיים פחות או יותר. יש לה 945, נכון? אז באמת כרטיס מאוד נחות, ושלא תומך ב-OpenGL 2.0 עם פיקסל שיידר, אלא באיזה OpenGL 1.4 או 1.5, אני כבר לא זוכר. והבחור כתב באסמבלר של הכרטיס מסך של אינטל, שזה, והגיע באמת, זה היכול שלנו לנגן בעצם קבצים 720p ו-1080p על המכשיר, 1080p חלקית, על הקופסה המאוד מאוד חלשה הזאת. זה אגב, גם היינו מאוד גאים בזה, כי גם באמפלייר, אם לוקחים אמפלייר, מנסים לגן 720p, זה מקרטע לחלוטין על הקופסה הזאת, ומתנגדים את זה עם XBMC, זה רץ חלק לחלוטין. לירק, תמיכה בשלט רחוק. כל נושא הרזולוציות, לא יודע מי שמכם מתעסק עם X11, לעבור מרזולוציה אחת לרזולוציה שנייה, זה באמת, זה סיוט. זאת אומרת, יש הרבה מה ללמוד, אני חושב, בלינוקס. אל ולא אם. כי האקסלרציה של OpenGL היא בין לא קיימת, בין מאוד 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 חלקית. אז גם אגב שם, בדירקט-FB גם יש בעיות של רזולוציה, זאת אומרת, זה לא שאתה מחליף רזולוציה, הכל סבבה. כל מיני טלוויזיות או מקרנים שהדרייבר מתקשר איתם כדי להבין מה הרזולוציות שקיימות ולהחליף. פה ישבנו קודם, אני ותום, חצי שעה לגרום למקרן לעבוד עם X-Windows. כן, צריך אולי להזכיר שה-XBMC מקורית, בכלל לא היו בעיות האלה, מאחר בפלטפורמה, נועדה בעצם לחברת הדיר שלכם בבית, היה בה צ'יפ של קונקסן, שיודע לעשות צ'יפ של קונקסן בהתחלה, לאחר מכן צ'יפ של פוקוס, שפשוט ידע לעשות את זה, הוא מבחינת XBMC, הוא יודע, אני צריך לעשות 480i, 480p או 720p, וזה זורק את זה למסך. כאשר ניגשים בעצם ללינוקס ול-X, הבעיה נהיית הרבה יותר מורכבת, ובכלל כל הטיפול הזה עלה ממשהו שלא היה צריך לעשות קודם, הוא עלה מדרגה, וזה אחד הדברים לדעתי שנשרף עליהם הכי הרבה שעות לילה מאוחרות. כן. כי בעצם המטרה שלנו בחיים הייתה, וזה עדיין לא הגענו למטרה הזאת, שלוקחים לינוקס, אובונטו, כל לינוקס אחר, בלי GDM, בלי גנום, בלי KDE, בלי כלום. מעלים X נקי, והמכשיר עובד, כולל לקנפג רשת, כולל לקנפג טיימזון. כל מה שצריך לעשות כדי לעבוד, עושים עם האפליקציה. בעצם שיהיה מידיה סנטר אמיתי ושיצרוך מינימום משאבים. כמובן, ההמרה של פייתון, שזה עדיין, לצערי לא נגמר, הדבר הזה עדיין מתרסק לצערי. אז ככה זה נראה פחות או יותר היום. הם החליטו לשנות את השם של המוצר, של הפרויקט מ-Xbox Media Center ל-XBMC, אז זה גם הרבה ויכוחים איך צריכים לקרוא לזה, כי זה כבר לא... על Xbox, החלטנו שהמוצר כברנד הוא מוכר מאוד, ו-XBMC אין לו ראשי תיבות. אוקיי, X11, אוקיי. טוב, הערצה של הדבר הזה, אז כמובן זה רץ על כל מחשב.